אדוני היושב-ראש, חברי הכנסת, אני מבקש קודם כל להודות לחבר הכנסת דודי אמסלם שהוביל את המלאכה בוועדה, וכמובן גם שמע את כל החברים כאן, התייחס להסתייגויות ונושאים שונים. אני רוצה גם להודות למנכ״ל משרדי אלי גרונר שהוביל את המהלך הזה. ואני רוצה להגיד מה התכלית. מה התכלית? חבר הכנסת איימן עודה, אני קורא לך לסדר בפעם הראשונה. חבר הכנסת איימן עודה, אני קורא לך לסדר בפעם השנייה. איימן עודה, מה אתה רוצה מפה? השר אריאל, לא צריך לעזור לי. לא צריך לעזור לי. אדוני היושב-ראש, הממשלה בראשותי השקיעה ומשקיעה יותר מכל ממשלה אחרת במגזר הערבי, בתשתיות, בחינוך, ברווחה, בתרבות, וכן גם בדיור, במטרה לצמצם את הפערים. הם רוצים להיות חלק ממדינת ישראל, הם רוצים להיות חלק מההצלחה של כלכלת ישראל, הם רוצים להיות חלק מהעתיד של מדינת ישראל, של כל אזרחי ישראל. ולכן אנחנו משקיעים כפי ששום ממשלה לפנינו לא השקיעה. אנחנו רוצים את השילוב של הציבור, של ערביי ישראל במדינת ישראל. אבל זה אומר גם להשתלב בחוקי מדינת ישראל. ואנחנו עושים כאן היום תיקון היסטורי, תיקון היסטורי של היעדר אכיפה שוויונית בחוקי הבנייה. אנחנו עושים את זה לא רק לגבי המגזר הערבי, אלא הגברת האכיפה בכל חלקי הארץ ולכל אזרחי המדינה. מדינה אחת, חוק אחד ואכיפה אחת. זה מה שעשינו היום, ואני מודה לכם על ההעברה של החוק החשוב הזה. תודה רבה.